שלום, אני עושה צדקה לאומן, אפשר לעזור במשהו? סורי, לא. את האמת, נראה לי שיש לי פה קצת אם אתה צריך... אין לך מספיק. אפילו 10 אגורות זה טוב, וגם מצווה. אין לנו, מצטער. טוב, השם הטוב ישמור אתכם, יברך אתכם, כל טוב. חבל, דווקא יש לי כמה שקלים. בסדר, אז מה, לך תקנה עם זה משהו לעצמך. לך תדע מה הוא יעשה עם הכסף. היי חבר'ה, מה העניינים? בסדר. אני גיא. תרצו משהו? מה אתה רוצה לאכול, שמחה? לא אכפת לי. אני אקח את הקציצות עוף עם אפונה ופירה. זהו, ש... אי אפשר, זה תפריט ערב. אז למה זה כתוב בתפריט? אתה יכול להזמין את זה מ6 אם תרצה. תביא את הקציצות. אני לא יכול, זה כתוב. בבקשה. יאללה, יאללה. גיא, שתביא לנו את הצצות. אתה, על מה אתה מסתכל? חיים, עזוב את האלה. אני מצטער, אין אפשרות כרגע להכין את הקציצות, בשר, פשוט הוא לא מופשר, הבשר. אז אם תרצו משהו אחר, סלט... כנראה שלא הבנת אותי. אני מאוד, מאוד רוצה את הקציצות האלה. אבל אין אפשרות. ילד, הגיע השעה לחזור הביתה. אבל אני גר רחוק, אני צריך קוד לאבא שלי שיבוא לקחת. אולי תחכה לאבא שלך בחוץ. טיפש. אחריך. נו, אז כבר כוסחת. נו, הנה. עכשיו אתה שותק. ברור? פשוט תשתף פעולה וזה יעבור. אם תשתף פעולה לא יקרה כלום. ברור. אם זה בגלל הקציצות, אני בטוח שאפשר... זה בטח בגלל הקציצות. עזוב אותו, הוא בסך הכל ילד. מה אתם הולכים לעשות לנו?
שמחה, באיזה שעה אמרו שהוא מגיע? מה, עוד שעה עכשיו? רגע, יש לך את התמונה? תביא, תביא. אני רוצה להזכר איך הוא נראה. איזה מכוער. הוא נראה כמו צפרדע. תקן לי בעיניים. עוד מילה אחת שאני שומע מכם, ושמח שאנחנו מבינים אחד את השני. מה אתה עושה? תפסיק עם זה, אתה לא נורמלי. שמחה! בוא תראה מה מצאתי. איזה קטע. שמחה, תראה מה מצאתי. תסכים השטויות האלה. זה לא סרט מטומטם. אתה לא כזה גיבור גדול. אבל חייבים לעשות משהו. תתערב בזה. מכניס את האף שלך למקום שאף אף אחר לא רוצה להיכנס אליהם. אופה, גלנפידר. מה זה? זה העירי הכי טוב שיש. עירי? איזה עירי? לא משנה. נו, מה זה? תגיד לי. חיים. עזוב אותי באמא שלך. קחתי איתם. זה מגעיל אחר הזה. טוב. חייב לשתות. עולה, ילד ברח, הפן זולה הזה! תתעורר, את חייב לברוח! את חייב לאופי פה, מישהו בא לחפש אותך. הוא רדף אחריי. הם באו למסעדה לחפש אותך. היה להם אקדחים! אני לא מאמין שברחתי לו. יו, יו, אם הוא עקב אחריי, אני לא יודע אם הוא ראה אותי, יכול בכלל שהוא בדרך לכאן? גם אם הוא ראה אותי, הוא יודע בכלל לאן אני הולך? אני לא יודע מי אתה. הוא בכלל לא יודע מה קורה איתי. הוא לא צריך לגרוף, הכל יהיה עכשיו בסדר ו... אתה שומע אותי? אמרתי שתלך מפה. למה אתה לא קם? למה אתה לא בא? קח את הרגליים שלך ועוף מפה. שמעת אותי? אבל למה? אם זה לא בא איתי עכשיו, אני מתחיל לצרוח. אני לא חושב שזה חכם. שתיים,